אדוני היושב-ראש, חבריי חברי הכנסת, מוגשת היום הצעת חוק שנקראת הצעת חוק למניעת חרם חברתי וביוש בבתי הספר. הצעת חוק מאוד מאוד תקדימית, מאוד חדשנית, שכשהגשתי אותה, כשרק נכנסתי לכנסת ישראל לפני שנתיים, אנשים לא ידעו עדיין איך להכיל את זה, איך להבין את זה. כלומר, מה יהיה? תתערבי בין הילדים, תגידי להם מה לעשות, איך תעשי את זה? זה הגיע לכדי מצב שכשתלמידים מתאבדים וכל עולמם חרב עליהם ועל ההורים שלהם ועל המשפחות שלהם, אז הבינו שחייבים להתערב. אני רוצה לנצל קודם כל את ההזדמנות להודות לחברי, חבר הכנסת יריב לוין, שעזר לי ליזום את החוק. ואני רוצה שאנשים יבינו שהחוק הוא לא משהו מועתק, הוא לא איזושהי המצאה, זה חוק שהוא יש מאין. זה חוק שמגדיר סוף סוף מהו חרם חברתי, נותן תוכנית שיקומית גם למוחרם וגם למחרים, ובעצם נותן מענה להורים ולתלמידים בתוך בתי הספר, מענה שלא היה היום. הצעת החוק הזאת באה לעולם לא משום פופוליזם ולא משום דמגוגיה. היא באה לעולם מסיפור אישי שלי, חברת הכנסת מאי גולן, שהייתה ילדת אינטגרציה מזרחית מדרום תל אביב, שבעל כורחה שולבה בבית ספר מאוד אליטיסטי בצפון תל אביב, ועל בשרה החי, ילדה בגיל 10, עברה חרם קשה מנשוא במשך 5 שנים. החרם הזה, לטוב ולרע, עיצב את מי שאני. אך סביר להניח מאוד, שאם תלמיד או תלמידה אחרים היו עוברים את אותו חרם היום, אני לא יודעת אם הנפש שלהם הייתה שורדת את זה. ואני שרדתי את זה למרות הכל, ונכון, נהפכתי להיות נערה מתבגרת יותר חזקה, אך 5 שנים הקשות האלו היו קשות מנסו. וברגע שנכנסתי לכנסת ישראל, הבטחתי לעצמי שאני אעשה את מה שהבטיחה אותה ילדה, אותה נערה אז, בגיל 10 ו-12 לעצמה, שאם יבוא יום ואני אהיה באיזושהי עמדת כוח, אני אלחם כדי שאף תלמיד או תלמידה לא יחוו על בשרם את מה שאני חוויתי. חרם חברתי פוצע את הילד. ואני יכולה לספר לכם שלי אישית שנים לקח להתגבר על מה שאני חוויתי. ואני מכירה אנשים גם בכנסת הזו, שעשרות אלפי אנשים מצביעים להם, שהם אנשים חזקים מנשוא, והם מספרים לי שעוד היום הם מתעוררים בלילה מסיוטים שהם עדיין בבית ספר ההוא. הם צריכים להזכיר לעצמם שהם לא אותם ילדים בכיתה. תראו, אנחנו חיים היום בעידן של רשתות חברתיות, בעידן של אכזריות, של שיימינג, של ביוש שאי אפשר אפילו לתאר, שהוא לעתים קשה יותר מאלימות פיזית. רוצחים נפשות היום בכיתות שלנו. הורים שולחים את הילדים שלהם, הדבר הכי יקר להם, הדבר שהם ייתנו את חייהם עבורם. ובסוף אנחנו לא יודעים לאן אנחנו שולחים אותם. הילד לא מספר. אני יכולה לספר לכם שאני לא סיפרתי. שנים לא סיפרתי. הייתי ילדה חזקה. הייתי נכנסת לשירותים של בית הספר, בוכה, מנגבת את הדמעות ויוצאת, כדי שאף אחד לא יראה שבכיתי. כדי להישאר חזקה. לא הייתי מספרת לאימא שלי, האימא החד-הורית שלי, שידעתי שאין לה יכולת, להגן עליי, ולא הייתי מספרת לה מה עובר עליי, כדי שהיא לא תצטרך להתמודד עם זה שמשפילים את הילדה שלה יום-יום, על העובדה שהיא מדרום תל אביב, שהיא בת לאם חד-הורית, שהיא מזרחית ושהיא ענייה. סביר להניח שאם החרם הזה, תודה, היה מתקיים היום, הילד הזה, הילדה הזאת הייתה מתאבדת. הילדה הזאת בחרה לתעל את ההשפלה הזאת לכוח. אבל אני היום, כשאני עוברת ליד בית ספר ורואה ילד יושב בצד, אני לא יכולה ללכת. אני לא יכולה להמשיך. קרה לי רק עכשיו בבלפור בתל אביב.
ראיתי ילד יושב בצד, חיכיתי שעה מחוץ לבית ספר כדי לראות שמישהו בא אליו, עד שהלכתי לשומר ואמרתי לו, אתה יודע שילד יושב פה בצד, איפה המורה? איפה המחנך? הילד יושב ובוכה. את הדברים האלה אף אחד לא יודע ואף אחד לא מבין, ואנשים החזקים מסרבים לספר. ואני יודעת שבכנסת, תודה, ואני יודעת שבכנסת שלנו, כשאנחנו היינו בשלטון, החוק הזה היה צריך לעבור. ואני אומרת כאן, אני מתביישת שהוא לא עבר. אני אומרת את זה בצורה חד משמעית, בלי להתבייש. החוק הזה, כמו שאמר לי חברי, חבר הכנסת יריב לוין, היה צריך להיות החוק הראשון שהיה צריך לעבור. הראשון. אבל הוא לא עבר, כי לא היה כסף, ולא היה תקנים, ולא היה מספיק פסיכולוגים, ולא היה מענה. והיה אפילו מישהו במשרד החינוך שאמר לי, מה זה חרם? הוא הסתכל עליי בעיניים, ואמר לי, מה זה חרם? אז אני מבינה שיש אנשים שלא מתחברים, שלא מבינים. גם ניסנקורן וגנץ באותה תקופה, מה לעשות? ראו את החוק הזה ופסלו אותו, לא רצו לדבר עליו. ואני רוצה לומר שאני רואה את שרת החינוך, יפעת שאשא ביטון, ואני יודעת שהרפורמה הזאת היא בליבה. ולכן אני מתחייבת, שאם הממשלה הזאת תעשה משהו בנידון, אני א', לא רוצה להשמיץ, לא רוצה קרדיט, לא רוצה שום מלחמה על פוליטיקה. אני יודעת שבחוקים שלנו בכנסת יש המון פוליטיקה. אני יודעת שהצעת חוק שלי אולי מקבלת וטו אוטומטי. אני יודעת שפוסלים פה חוקים על ימין ועל שמאל, אבל אני יודעת שאכפת לך מזה. אני יודעת, אני ראיתי אותך מדברת על זה, למרות שחורה לי שזה לא עובר כחוק, והיא תהיה רפורמה, כי אני מאוד חוששת, שמה מחר תהיה ממשלה אחרת, יהיה שר אחר, יהיה שר אוצר אחר, זה לא יעניין אותו, זה לא יהיה בליבו, והרפורמה הזאת יכולה להשתנות, אני לא אתן לילדים של מדינת ישראל לשלם את המחיר. ואם יש רפורמה עכשיו שמכסה את כלל הדברים, הנה אני מתחייבת כאן, אני או אמשוך את החוק, או אעביר את החוק להצעה לסדר, בוועדה לזכויות הילד של חברת הכנסת מיכל שיר, כדי שידובר על זה, וימשיכו. אני רק אסיים בזה, שמה שלא יהיה, אני מסתכלת לכל הילדים שהיו איתי בבית ספר, לכל הילדים שהיום בבית ספר, לכל מי שיודע מה זה להיות מוחרם ומחרים. אני לא אעזוב את הנושא הזה לרגע. אני אמשיך להיאבק למען ילדים באשר הם, וגם אותו הורה שישב איתי בוועדת חינוך, שהבן שלו התאבד בגלל שהוא היה מוחרם, ואמר לי, מה יהיה עכשיו? אני מסתכלת עליך ואני מבטיחה לך, אני לא אומרת את שמך במיוחד, אבל אני מבטיחה לך שאני חיילת שלכם במאבק הזה נגד חרמות בכלל. השינוי צריך להתחיל אצלנו, זה נכון, כדי להוות דוגמה. אבל לצערי, האכזריות של הרשתות החברתיות מובילה ישר לתוך מה שקורה בכיתות בתי הספר, ואני מבטיחה שלא משנה מה יקרה, אני ארתום את הקואליציה ואת האופוזיציה למאבק הזה לכל זמן שאני אהיה בכנסת, כי אין יותר חשוב מהילדים שלנו. תודה רבה. תודה רבה, בהחלט מרגש. שרת החינוך, בבקשה. סוף סוף עולים הדברים האמיתיים כאן, על סדר היום. תודה רבה, אדוני יושב הראש, חבריי חברי הכנסת, חברת הכנסת מאי גולן.
ראשית אני רוצה לומר למאי באמת תודה רבה על זה שהעלית את הנושא החשוב הזה על סדר יומה של הכנסת. אי אפשר להישאר אדישים למילים המרגשות שלך. היו לנו גם כמה שיחות ואני יודעת כמה הנושא הזה הוא בנפשך. אני חושבת שהנושא הזה צריך להיות בנפשה של החברה כולה, במיוחד בימים האלה שאנחנו נמצאים בהם. ואת יודעת מה? כשאנחנו דיברנו וסיפרת לי על תחושת ההחמצה שלך מהכנסת הקודמת או מהממשלה הקודמת, יכולתי לחוות ולהרגיש את התחושה שלך. אבל כשאני חושבת על זה עכשיו, אני חושבת שאין נכון ומתאים יותר מאשר להעלות את הצעת החוק הזו דווקא עכשיו, ואני אסביר לך גם למה. אנחנו אחרי תקופה ממושכת, מאוד מאתגרת, מאוד מורכבת עבור ילדי ישראל. שנה וחצי שהם ישבו בבית, בלי שגרה, בלי מבוגר שנמצא איתם כל הזמן, כמו שקורה בבית הספר. גם כשההורים בבית, אנחנו יודעים שגם ההורים חוו חוויות מאוד מורכבות, אנשים שלא ידעו מה קורה עם הפרנסה שלהם, בית שהוא מאוד מאוד לחוץ. והילדים התמודדו עם כל הדבר הזה, ואנחנו ידענו שהם יגיעו עם מורכבות נפשית ורגשית לתוך המערכת. והדבר הזה יביא להתפרצות של כל מה שאת מתארת כאן. ואנחנו חווים את זה במערכת. גל האלימות שאנחנו חווים בחברה בכלל, מכה גם בתוך מערכת החינוך. ואני לפני כחודש החלטתי שאני עוצרת את המערכת ליום אחד, ואומרת חברים, אנחנו עוצרים כדי לדבר רק על הנושא הזה. שיהיה פה מסר ברור של עד כאן, שאנחנו כמערכת לא נכיל את הדבר הזה יותר. אבל זה לא מספיק לעצור את המערכת ליום אחד, כי זה משהו שצריך להיות בשגרה וצריך לטפל בו. ואני אמרתי כבר מתחילת השנה, שאת השנה הזו אני לוקחת לי כמשימה כדי לצמצם את הפערים הרגשיים והחברתיים שהילדים מגיעים איתם. ואנחנו הצגנו תוכנית לפני כשבוע, תוכנית שמתייחסת בדיוק לנקודות שאת מעלה. קודם כל, יש בתקציב לטובת כל הנושא של ייעוץ חינוכי, תגבור שעות הייעוץ בתוך בתי הספר, מתן של סדנאות, בין אם זה לתלמידים, בין אם זה למורים, מורים וצוותי הוראה, גם הם צריכים את הכלים מצד אחד, וגם את הליווי והתמיכה אחרי גם שנתיים מאוד מאוד מורכבות שהם בעצמם חוו. סדנאות של ההורים, כי גם ההורים לא יודעים הרבה מאוד פעמים איך להתמודד עם המצוקה של ילד, שלא לדבר על זה שאנחנו חווינו חוויות בתוך המערכת של הורים שמחרימים ילד. אנחנו פוגשים את האלימות בכל רובד אפשרי, אם זה בין הילדים לבין עצמם, אם זה בין הילדים לבין הצוותים, אם זה מהצוותים כלפי ילדים, אם זה הורים כלפי צוותים, אנחנו חווים אותה באמת בכל רמה אפשרית. אלימות מילולית, חרמות, שיימינג, אלימות פיזית, התנהגות מינית לא מותאמת, שבעיניי זה הדבר הכי נורא שיש, כי זה לא פגיעה מינית, זו חוויה מינית שהילדים חווים, והם לא יודעים בכלל שהם נפגעים, שלא לדבר על אלה שפוגעים, שהרבה מאוד פעמים לא יודעים שהם פוגעים, ואנחנו צריכים לראות איך אנחנו מחזירים בחזרה את כל המודעות וההסברה ואת כל מה שצריך כדי שהילדים יבינו באיזו מציאות חיים הם נמצאים. אז נכון שיש תקציב מאוד גדול, 438 מיליון שקלים ייעודיים לטובת הדבר הזה. תוכנית שתהיה למשך כל השנה, ואנחנו כמובן נבנה אותה גם לעתיד. אבל אני מוכרחה לומר לך משהו, מאי. הסיפור הוא לא רק כסף. הסיפור הוא תשומת לב. כשילד מוחרם ויודעים שיש חרם, אז זה לא משנה אם יהיה לי עכשיו עוד תקציב או פחות תקציב, עוד יועצת או פחות יועצת, זה חשוב, צריך להיות, הכל חשוב. צריך להיות מסוגלים לשים את זה על השולחן ולעצור את זה. פשוט לעצור את זה ולא להתעלם. ואני כל הזמן אומרת, אני מסתובבת הרבה מאוד בבתי ספר, ואני פוגשת ילדים ואני אומרת להם, מספיק ילד אחד או ילדה אחת כדי לעצור חרם, כדי לעצור אלימות פיזית, כשרואים מישהו במסדרון במקום לצלם שנותנים לו מכות,
ללכת ולעצור את זה, ואם אתה מרגיש שאתה לא מסוגל, אז לדעת שאתה קורא למבוגר כדי שיעזור לך. מספיק ילד או ילדה אחת כדי לעשות את זה. ומספיק שמבוגר שנכנס לכיתה ורואה ילד שהוא לא במצב רוח, או שיכול להיות שהוא משדר מצוקה, כדי לקרוא לו אחר כך ולראות מה קורה, זה מספיק בשביל למנוע הרבה מאוד פגיעה בילדים. אז כן, צריך תקציבים, וצריך יותר פסיכולוגים, וצריך שתהיה תקינה לייעוץ חינוכי, ואנחנו נדאג לעשות את זה בשנה הבאה, ואני אמרתי שאני אעשה הכל כדי לקדם תקינה של ייעוץ חינוכי גם בבתי ספר יסודיים, גם אם זה יהיה בתהליך רב שנתי, אבל זה יקרה, אנחנו נתחיל את זה. וכל זה חשוב, אבל הכי חשוב זה זה שאנחנו ניתן תשומת לב לדבר הזה, שאנחנו לא נתעלם ממנו, ושאנחנו נהיה מספיק אמיצים לטפל בדבר הזה. ולכן אני שוב רוצה לומר לך תודה, ולחבר הכנסת יריב לוין, שאני מבינה מדברייך שהיה שותף לנושא החשוב הזה. ואני רק אתן לכם דוגמה קטנה כדי שתבינו את המצוקה של הילדים בתקופה הזו, גם בתקופה המורכבת הזו שאנחנו נמצאים בה היום, אבל גם בעידן האינטרנט והרשתות החברתיות והוואטסאפ וכו'. סיפרה לי ילדה שהיא קצת יותר בוגרת, כשפעם היה חרם, הוא היה נגמר בכיתה. הילדה באה, חובת החוויה האיומה שלה בכיתה, אבל מסתיים יום הלימודים, היא הולכת הביתה, ויש לה כביכול את השקט עד למחרת בבוקר. היום זה כבר לא. היום היא הולכת הביתה, וזה ביתה, הביתה, בטלפון, זה נכנס איתה לחדר השינה, זה נכנס איתה לכל מקום. וזו החוויה שהילדים שלנו חווים, ובגלל זה אנחנו צריכים להיות מודעים שבעתיים ומגויסים שבעתיים. ואת צודקת שהדוגמה האישית צריכה להתחיל גם מכאן, גם אנחנו לא חפים פה, אנחנו שומעים את השיח שמתנהל ומתקיים. גם אני ברמה האישית יכולה לספר על החוויה שלי השבוע עם שיימינג מטורף, ואני עם כל הכוח שלנו ומשרד גדול ואנשים שעוטפים אותנו, מרגישה כמה קשה להדוף דברי הבל ושקר, ואני חושבת, מה חווה ילד או ילדה צעירים שמתמודדים עם דברים כאלה? ואני מבטיחה לך שאנחנו נעשה הכל במערכת החינוך כדי לעטוף את הילדים, כדי לתת למורים את הכלים שצריך, כדי לתת להורים את הכלים שצריך, ואני בטוחה שביחד בהתגייסות של כולם אנחנו גם נצליח. אני אשמח שאת תעבירי את זה להצעה לסדר, ואני בכוונה אומרת שתהיה הצעה לסדר ואל תמשכי את החוק, כן, כדי שיהיה עוד דיון. כי כמה שיותר נשים את זה על סדר היום ונדון בזה ונעלה את המודעות, אנחנו קראנו לתוכנית לא מרימים ידיים באים בטוב, כי אנחנו לא מרימים ידיים פעמיים, לא מרימים ידיים במובן של אלימות, ולא מרימים ידיים במובן שאנחנו לא מבטרים ואנחנו נלחם בתופעות האלה, ואנחנו נבוא בטוב. בבקשה. הכי קשים שקורים זה מצב שבו למשל מחלקים ילדים ואומרים ילדים, אתם עושים עבודה בזוגות ויש ילד שאף אחד לא רוצה לעשות, מחלקים אנשים לחדרים בטיול שנתי, הדברים האלה לא יכולים להיקבע על ידי הילדים. מורה צריך להגיד, רבותיי, זאת רשימת הזוגות, זאת צריכה להיות הוראה גורפת, אין מצב, יש ילדים באים, רוצים לעשות אחר כך באישור המורה החלפות, אם שני חברים רוצים להחליף אחד עם השני, זה בסדר. אבל קודם כל המורה קובע, הוא קובע איך מחלקים את החדרים, הוא קובע מי יושב ליד מי באוטובוס שנוסעים לטיול, ולא יוצרים את המצב הזה שהילדים כאילו צריכים להסתדר ביניהם, זה דבר נורא, אז הילד הזה שאין לו מי להיות, הוא לא רוצה לעשות את העבודה, הוא לא רוצה לצאת לטיול, וכולנו מבינים באיזה חרגה הוא בכלל נמצא מהרגע הזה שהצטרכו לעשות את החלוקה, ושוב יותח בפניו האמת הזו. יודעת מה, אפילו לא מחרימים אותו, פשוט אין לו אף חבר. אין לו מי להתחבר. השרה זה פרגז. זה באמת כאילו צעד. חייבים. ואלה דברים שברגע... שם קטנים. ברגע, במעט ונגמר הדבר הזה. אתה כל כך צודק, אתה כל כך צודק, זה יושב בדיוק על הנקודה שבה אני אמרתי.
לא צריך כסף ושעות לכל דבר, צריך לשים לב. אגב, אני בתחילת שנה, גמרת הסתור בכל מקום, את האמירה של שמים לב בחינוך. אנחנו רק צריכים לשים לב לדברים האלה, ואני מוכרחה ככה בשביל גם לתת לך, בתוך כל הקושי הזה, גם תחושה של טעם טוב. היה טיול שנתי לא מזמן, שאחת הבנות לא היה לה מי להיות בחדר, והיא החליטה שהיא לא יוצאת, כי היא לא הצליחה להצטוות עם אף אחת, והמנהלת הגיעה אליה הביתה עם שתי בנות נוספות, ועם פרחים או שוקולדים, היא הגיעה עם איזושהי תשורה, והם באו לומר לה שהן רוצות שהיא תצא לטיול, והן תהיינה איתה בחדר. ואני חושבת שזו הגדולה של מנהל ואיש חינוך, ששם לב לסיטואציה הזו שהילדה הייתה בה, ופשוט היא הצילה אותה. באמת, אין לי מילה אחרת, היא הצילה אותה, כי החוויה הזו של ילדה שלא יוצאת לטיול, כי אין לה עם מי להיות בחדר, זה משהו שישאר איתה תמיד. ובגלל זה אני אומרת, בואו אנחנו נהיה יותר רגישים, בואו יותר נשים לב, נהיה מודעים, ונגיד עוד נקודה חשובה, ברשותך ממש 30 שניות. הרבה מאוד פעמים בתי ספר לא מציפים את הדברים, אגב, אני מוכרחה להגיד שבאמת יש אנשים, אנשי חינוך שעושים עבודה מדהימה, אבל הרבה מאוד פעמים מורים מפחדים שידעו שיש חרם אצלם בכיתה, כי זה יתייג אותם אולי כמורים לא טובים, או שלא ידעו שיש אלימות בבית ספר, כי זה יתייג את בית ספר, ואני אומרת להפך, תעלו ותציפו את הדברים, תטפלו בהם. אז גם תרוויחו את זה שאתם מטפלים, וגם ידעו שאתם מתייחסים ברצינות לדברים האלה. וזו הקריאה שלי גם במערכת החינוך. אני הייתי בפגישה, העליתי את כל מנהלי בתי הספר, כ-5,000 מנהלי בתי הספר נקראו לעלות לשידור, ואני דיברתי בפני כולם ואמרתי להם בדיוק את הדברים האלו. ולמרות זאת, אני אומרת, תהפכו את זה להצעה לסדר, תקיימו דיון, וזה לא יהיה הדיון היחיד, וככל שאנחנו כאן בכנסת נדבר את זה עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם, בסופו של דבר השיח ייצר מציאות. תודה רבה לכם. חברת הכנסת מאי גולן. תודה רבה לכם. תודה, השרה. משפט, בבקשה. היא לא יכולה. אני אאשר לה. את לא יכולה לעלות, אבל... הכי דקה. אני משפט. אני לפני משורות הדין. אני רק אומר שכמובן איך שהתחייבתי, אני בטח לא אסכל משהו שהוא כל כך טוב לתלמידים, אז אני כן אהפוך את זה להצעה לסדר. ואני חושבת שזה רק תחילתו של המאבק, השרה. כי בדיוק איך שאמרת, להעלות את זה שוב ושוב לדיון, כי זה רק מתחיל, זה לא נגמר. ואני כן מקווה שבסופו של יום, אחרי השנה הזאת, נבחן את האופציה להעביר את החוק. תודה רבה. תודה רבה. עד שתגיעי למקום מושבך, הכנסת לפני כ-3 שבועות עירכה 14 תלמידים שעשו להם שיימינג בכיתה לחצי יום במשרד ובמליאה, ולא ידעתי, אחרת הייתי גם מזמין אותך, כי הלכתי ושיחקתי איתם טריוויה פשוט מאוד, והבאתי אותם לכאן. פשוט העצמנו אותם. אז אנחנו ניגש בבקשה להצבעה, אנחנו נעביר את זה, הצעה לסדר, בבקשה להצביע. לוועדת חינוך, כן? זכויות הילד, אוקיי, זכויות הילד. לא נורא, אנחנו נוסיף אותך לפרוטוקול. בעד 13, כולל חברי... 14, 15, כולל, אני אגיד את השמות, השרה שאשא ביטון, חבר הכנסת יברקן, חברת הכנסת סילמן, חברת הכנסת מאי גולן, חברת הכנסת חווה, גם כן, מי עוד? זהו.